היי חברים, אז בשיעור הזה אני רוצה להסביר לכם איך להתקין את התוכנה קפקט על המחשב. חשוב לזכור שהתוכנה קפקט למחשב היא משמעותית הרבה יותר טובה מאשר לטלפון, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינת מה שאפשר לעשות. אני כן אשמח שכל אחד מכם יוריד את התוכנה הזו למחשב. אני עכשיו במסך הבית של התוכנה של קפקט, של האתר בעצם של קפקט, כמו שאתם רואים. ובשביל להיכנס אליו הייתי צריך בעצם ללכת לחלון גוגל רגיל, אני מניח שכולם יודעים איך לעשות את זה, ולכתוב פה למעלה capcut.com, לעשות enter. אוקיי, אז אני פשוט אלחץ דאונלוד כמו שאמרנו, ועכשיו הוא בעצם ייתן לי אפשרות לבחור לאן אני רוצה להוריד את הקובץ. עכשיו חשוב לדעת שאצל חלק מהמחשבים, אפילו אצל רובם, זה לא ייתן לכם אפשרות לבחור איפה אתם רוצים להוריד, זה פשוט יוריד לכם את זה למחשב באופן אוטומטי. אצלי, בגלל שהגדרתי, זה נותן לי אפשרות לבחור איפה אני רוצה להוריד, אז אני אעשה downloads, אני אוריד את זה לתוך תיקיית הורדות שלי ואעשה save. עכשיו אצל האנשים, ילדים שזה לא פותח להם את החלון בחירה לאיפה להוריד, זה ישר יפתח חלון כזה. אוקיי, אתם רואים? זה ישר בעצם יקפיץ את ההורדה. עכשיו אני אלחץ על החלון הזה, ועכשיו הוא שואל אותי האם אני רוצה לאפשר לקפקט לעשות שינויים במחשב שלי. אני אעשה לו yes, וזה מתחיל את ההתקנה של התוכנה. אוקיי, זה ייקח כמה דקות, לא הרבה זמן, אני אחכה שזה יסיים. אוקיי, כמו שאתם רואים, ההתקנה הסתיימה, ולכן עכשיו זה פתח לי באופן אוטומטי את החלון הראשי של התוכנה קפקט. אוקיי, יש לנו פה את כל הפרויקטים בעצם שכבר עשיתי. אני יכול לחזור לכל אחד מהפרויקטים האלו, אבל כמובן שאם אני רוצה לפתוח פרויקט חדש, אני אלחץ פה למעלה על הכפתור הכחול Create Project, וככה בעצם זה יפתח לי חלון חדש של עריכה. לחצנו על זה וזה פתח לי בעצם עכשיו חלון של עריכה, שמן הסתם שהוא כרגע ריק כי אין לנו בו קבצים בכלל, ואנחנו צריכים בעצם מה שנקרא לייבא, לעשות אימפורט לקבצים בעצם מהמחשב שלנו לתוכנה עצמה. עכשיו איך אנחנו עושים את זה? אני אקליט שיעור נוסף שבו אני אסביר איך בעצם להעביר חומרים מהטלפון למחשב. אוקיי? אז אחרי שראיתם את השיעור הזה והעברתם את החומרים מהטלפון למחשב, אנחנו צריכים להעביר את החומרים מהמחשב לתוכנה. אז בעצם כשהעברנו את החומרים מהמצלמה שלנו או מהטלפון שלנו למחשב, בחרנו תיקייה לשים שם את החומרים שלנו. אוקיי? אז בעצם כמו שאתם רואים כאן, נגיד יש לי פה תיקייה ששם שמתי את כל החומרים שלי מהטלפון, מצלמה, לא משנה, על המחשב. ועכשיו אני פשוט הלכתי לתיקייה הזו ואני אעשה מה שנקרא Ctrl A בשביל לבחור את כל הקבצים שבתיקייה הזו. אוקיי? ועכשיו אני גורר את הקבצים, כמו שאתם רואים יש פה 86 קבצים. אני גורר את כל ה-86 קבצים האלו לתוכנת עריכה, לתוכנת קפקט. ואני משחרר את זה לא כאן, לא כאן, לא כאן, אלא כאן, אוקיי? בחלון הזה שנקרא חלון הפרויקט שלנו, שזה בעצם המאגר של כל הקבצים שבהם אנחנו רוצים להשתמש בהם בזמן העריכה שלנו. זהו, שחררתי את זה כאן. ועכשיו בעצם כמו שאתם רואים הוא שם לנו במדיה, בעצם במה שנקרא בריכה, פול של המדיה שלנו בחלון הפרויקט, את כל הקבצים שבחרתי לשים. זהו, ועכשיו עד כאן בעצם השיעור הזה של איך להקים פרויקט בקפקט. אני כמו שאמרתי אוסיף עוד שיעור של להבין איך לפרוק חומרים מהטלפון למחשב, ואני אוסיף עוד שיעור, שיעור שלישי, שבו אני כבר אתחיל בעצם להסביר לכם על מבנה התוכנה, על החלונות השונים בתוכנה, על איך בעצם להתחיל רצף עריכה חדש,
וזהו, ובעצם בשיעור הבא אני אתחיל להתקדם לכיוון העריכה עצמה. אני כן אשמח שמי שהגיע לחלון הזה, ישלח לי את תמונה של המסך שלו, או יגיד שהוא הגיע, בשביל שאני אוכל לראות שבאמת יישמתם את מה שאמרתי ואת השיעור הזה. אוקיי? זהו, עד לכאן. נתראה בשיעור הבא.